את זה צריך לצלם. איזה שיר. נתחיל ככה, 1, 2, 3. יום הולדת שאלה מאיה, השמחה לסבא וסבתא. נו, תשירי. מייקי, היית בת 40 שאת נולדת. עכשיו את מתארת לעצמך בת כמה אני מאמי. תוסיף את 40 שלך על 40 שלי. מאמי, שיהיה לך יום הולדת שמח ותהיי מאושרת. אנחנו שמחים כמה שטוב לך. נכון, אני משתתף בכל הברכות שסבתא אמרה לך, ואנחנו תקווה שכל רצונותייך יתמלאו לך ושתהיו מאושרים. הילדות החמודות שירקדו לך, שישירו לך, אנחנו רחוקים. ותשתכי לנו מה שאפשר, את החידושים שלהם. ותיתנו לה נשיקה. נשיקות. נשיקות, מאמי. הרבה, הרבה נחת שתראי מהילדים שלך. יופי, מאמי. כל הכבוד.